שלום לכם חיילים יקרים, אנחנו עומדים לפני חג הסוכות. חג הסוכות, חג יפה, כל מלבלב, ירוק, קישוטים, אבל יש כאן משהו שהוא מאוד מיוחד. אנחנו תמיד אומרים ביתי ומבצרי. ואנחנו מכירים בתים, יש בתים שלא מסתפקים רק בבית. גם החלונות מרושטות, וגם יש חומה מסביב, וגם יש מצלמות, מבצר, מבצר. אנחנו פעם אחת בשנה, שבוע, לא יום אחד, יוצאים מדירת קבע לדירת ערעי. יוצאים ואומרים, אנחנו יודעים מה באמת מגן עלינו. בד מתנפנף ברוח במקום קירות אבן, תקרה במקום תקרה אה, ממוגנת, סכך דקיק, ואנחנו יודעים שהבית הזה הוא מבצרנו האמיתי. למה? אני אגיד לכם פסוק מתהילים: "אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד בו. שומר. כלומר, יש כאן משמעות מאוד גדולה לזה שאני יודע שאני נמצא בבית, אבל לא הקירות זה המגן העיקרי, אלא הרוח הפנימית של הבית. זה דבר שבא לידי ביטוי בהרבה מאוד משמעויות. ובין היתר, כשאנחנו מדברים על ארבעת המינים. וזאת המצווה הכי מוכרת, אבל אתרוג, ולולב, וערבה, והדס, חוקקים את ארבעת המינים האלה, עוגדים אותם ביחד, ומנענעים אותם. הם מבטאים ביטוי מאוד גדול של אותה אה, אחווה גדולה שיש לנו, אה, שהיא זו שמחברת, שהיא זו שמגינה, שהיא באמת המבצר שלנו. היא באמת הבית הלאומי שמגן עלינו. ומה זה? אחדות. האתרוג הוא כנגד סוג מסוים של אנשים מתוך העם הזה. יש להם טעם ויש להם ריח, הלולב, אותו תמר, יש לו טעם טוב, אין בו שום ריח, עד אז יש לו ריח, והערבה אין בה טעם ואין בה ריח. מה? נגיד על מישהו מעם ישראל שהוא לא שייך. אנחנו לא מחזיקים אותם בהיררכיה, אנחנו לוקחים ושמים את כולם ביחד. אנחנו, אנחנו יודעים יודעים שיש כל מיני סוגים, אז מה? רק אם נהיה ביחד נוכל לדבר על מבצר, נוכל לדבר על בית שמגן. לכן הסוכה מצד אחד, וארבעת המינים מהצד השני מהווים ביחד השלמה שבאה ואומרת בואו נבין, בואו נבין את סוד כוחנו, בואו נבין את סוד עצמתנו ולא נתפתה. וזה דווקא בעונה הזאת, עונת האסיף, כל התבואה מגיעה אליך הביתה. כל הסופרים את הכסף בדרך לבנק, זה בדיוק הזמן שסופרים את הכסף. וזה יכול למלות אותך בגאווה ולהגיד לך שהעוצמה שלך היא מהחשבון בנק שלך. לא, לא. מהבד המיטלטל ברוח, זה העוצמה שלנו. מארבעת המינים זה העוצמה שלנו, מהביחד. חג שמח, הרבה לבלוב, הרבה צמיחה ופריחה. שלום.